ניצן, אני מאחל לך שלמרות הפציעה בכתף, תצליחי להניף את הגביע. בהצלחה. Más con Farsaba, vamos a estar ahí con Violeta en la tribuna alentando, así que vamos con todo. Farsaba tiene que ser campeón de esta copa. Un beso grande, בהצלחה. הצלחה, בוחרו Izraela, trzymamy kciuki, nie dajcie dupy. The final cup match. קצת אנשים של המועדון, תביאו את הגביע הביתה. לכל הבנות, אנחנו נבוא לעודד עם הילדים. תחזור הביתה עם הגביע, תביאו כבוד למועדון. הצלחה. המון בהצלחה. את זה צריך להכניס למגרש, ואת הגביע צריך לשים פה בארון. אם לא הבנים, אז הבנות כמובן. המון בהצלחה. בנות, שיהיה בהצלחה, תנו בראש.